להגיד שהגאולה עומדת לבוא, אלא שנתכונן לגאולה, שנתחיל להרגיל את עצמנו לחיים של גאולה. מכיוון שבגאולה אחד הדברים המרכזיים שארץ ישראל תשתבח בשבעת המינים, ואנחנו רוצים להביא את המצב שהארץ תתחיל להשתבח בשבעת המינים. לא לחכות לגאולה שתקפוץ מהשמיים, אלא להתחיל להביא את המצב לגאולה. אומר הרבי, רבותיי, תאספו את עם ישראל, שכל אחד יאסוף את עצמו ואת החברים שלו, ולהתחיל לגלות בעם ישראל את השיבת המינים. כי ברגע שנתגלה בעם ישראל, זה ישפיע באופן מיידי, זה ישפיע באופן ישיר על ארץ ישראל. בוא נביא את הגאולה בדרך עבודת האדם. אומר הרבי, מגיע 15 בשבט. זה הזמן שמדברים על פרות שהשתבחה בהם, המינים שהשתבחה בהם ארץ ישראל. בואו נגלה את זה ביהודים, כדי שיגלו את הגאולה שבתוכם, ויביאו את הגאולה הגשמית. וזה הקו של הרבי בכלל, שיהודי צריך לצאת מהגלות הפנימית, וזה יביא את הגאולה, וזה יביא את הגאולה החיצונית גם כן, את הגאולה הכללית. אז ברגע שמתכוננים לגאולה, מגיע היום כמו ט"ו בשבט. יום כזה שמדברים על ארץ ישראל כפי שהיא תהיה בזמן הגאולה, אומר הרבי, קדימה, נו, בואו נתחיל לעשות עבודה. בואו נתחיל לעשות את העבודה הזאת. מה? לקחת יהודי יהודי ולגלות בו את התכונות האלה, כי כך מביאים את הגאולה. את הגאולה מביאים בפנים, מתוכי פנימה. וזה חלק מהדרך הכללית שהרבי לימד אותנו איך להביא את הגאולה. לא רק לזעוק אל הקדוש ברוך הוא ולצפות שהוא יעשה, אלא להתחיל בעצמנו לחיות חיים של גאולה. מה זה חיים של גאולה? שיש לנו חיטה, שעורה, גפן, תאנה, רימון. תתחיל לחיות זה עכשיו. איך? תפעיל את החיטה שבך, את השעורה שבך, את הגפן שבך, את כל התכונות האלה. הנה, אתה חי בגאולה. מפרט את זה אחד לאחד? לא, אתה מפרט את זה לאחד לאחד. אני קודם כל שנבין מה הכיוון של הפירוט, בשמה לפרט כל כך. מה פתאום תפסת הרבי ט"ו בשבט? אז אנחנו לא מבינים את דרכיו של הרבי, אבל לפחות בשטחיות, כמו שאתה רואה בתקופה הזאת שעסוקים פשוט להכשיר את עם ישראל לגאולה, אז אני רוצה לחיות בארץ ישראל המושלמת. ערב טוב. המחוי הזה צריך לברך שהחיינו. ערב טוב. אז אם אני רוצה לחיות את ארץ ישראל בזמן הגאולה, אני צריך כבר עכשיו לחיות את שבעת המינים של ארץ ישראל בתוכי. הארץ תפרח לעתיד לבוא. אני צריך להתחיל לפרוח כבר עכשיו, לגלות בתוכי את שבעת המינים. אנחנו לא במאמר עכשיו, אנחנו בכמה מילים של פתיחה בקשר לט"ו בשבט. מאמר אנחנו אוחזים בעוד ב' בעמוד ד'. מצאת את השיעור הקודם? מצאת את השיעור הקודם או שלא חיפשת? לא חיפשתי. אוקיי, נתחיל מפה. אז מה זה בקיצור? השיחה היא ארוכה, אפשר ללמוד אותה בבית, וכבר עבר ט"ו בשבט, אבל לפחות שבאמת, שנכין את עצמנו לגאולה בדרך הזאת, בנקודה. אז הוא אומר ככה, הפסוק הולך ככה, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. ארץ זה הרצון, חז"ל אומרים, לפיכך נקראת שמה ארץ, לפי שרצתה לעשות רצון קונה. ארץ זה הרצון שיש בליבו של יהודי לעשות את רצון השם. ארץ שממנה צומח חיטה ושעורה, הרצון הפנימי של יהודי לעשות רצון השם, זה הארץ שבו. כדי להצמיח מהארץ שבנו, מהרצון הפנימי שלנו, את שבעת המינים שהשתבחה בהם הארץ, כלומר שאנחנו עם ישראל השתבחנו בשבעת התכונות האלו, צריכים לחרוש את הארץ, להתייגע, לעבד, לרכך את האדמה, לזכך את עצמנו, כדי שיצמחו התכונות החיוביות אל המינים החיוביות. הרבי גם מדבר על כמה מלאכות נעשים בארץ, 39 אבות מלאכות, חסר אחת, מתפלפל בעניין הזה, אבל בגדול ארץ זה הרצון, המוכנות והרצון שלנו להצמיח את שבעת התכונות החיוביות האלה. ואז מגיעים, בשיחה הרבי מאוד העריך בארץ, בעניין הזה של הארץ, של היגיעה והטרחה, איך שהאדם מתייגע בעצמו, חורש את בעצמו, ועושה את כל המלאכות שלו, כל העניינים שהוא עושה בענייני העולם, הוא מחפש את הרצון האלוקי שבזה, זה העריכות של ארץ. ואז אומר ככה, חיטה, השבעת המינים מתחלקים לשתיים, חיטה ושעורה זה חלק אחד, זה המזון ההכרחי לאדם, החיטים בשביל הלחם, השעורים בשביל להאכיל את הבעלי חיים שבו, את הבהמות שלו, ואחר כך האילנות, זה הפירות שבאים לתענוג, זה לא אוכל בסיסי של האדם, אז זה הפירות שבאים לתענוג. עכשיו, ט"ו בשבט הוא חג לאילנות, זה ראש שנה לאילנות, זה ראש שנה לפירות האילן.
לא לחיטה וסעורה. בכל זאת מזכירים את החיטה והסעורה, כיוון שגם בהם השתבחה הארץ. עבודת השם של האדם נחלקת לשתיים. הדברים ההכרחיים הבסיסיים, והתוספות בעבודת השם. מהם הדברים הבסיסיים? חיטה וסעורה. מה זה חיטה? חיטה זה מאכל אדם. סעורה זה מאכל בהמה. חיטה היא מאכל אדם, סעורה היא מאכל בהמה. מה זה מאכל אדם? העבודה עם הנפש האלוקית. המין הראשון שהשתבחה בו ארץ ישראל הפנימית של האדם, יהודי בתוכו עובד עם הנשמה האלוקית. בשעת התפילה הוא מגלה את הנפש האלוקית. בשעת התבוננות, בשעת קריאת שמע, בשעה שיהודי לומד תורה, כל מיני דברים שנועדו כדי לגלות את הנשמה האלוקית שבליבו של יהודי. זה החיטה שבליבו של יהודי. העבודה עם הנפש האלוקית. עבודה עם הנפש הבעמית, דרך זה כבר גנב לי ואמר, זה הסעורה. הסעורה שבליבו של היהודי זה העבודה עם הנפש הבעמית. לא מספיק לגלות הקדוש ברוך הוא בתפילה, בשעת לימוד תורה, לחזק את הקשר הנשמתי שלי עם הקדוש ברוך הוא, אני צריך להפעיל את כוח הסעורה שבי, לטפל גם בנפש הבעמית שבי. לקחת את התכונות הבעמיות שבי, אם זה בקר ואם זה צון, אם זה גסות, אם זה פינו, ואם זה עקשנות, או כל מיני תכונות בעמיות שמלוות אותנו כל אחד מעצם טבעו, ולתקן אותם, ולזכך אותם, ולעבוד איתם, להפוך אותם לקדושה. אז זה החיטה וסעורה שיש לנו. ברצון הפנימי שלנו, בארץ שלנו, לעבוד השם, יש לנו עבודה עם הנשמה, יש רגעים שיהודי עובד עם הנשמה שלו, אבל יש רגעים שהוא צריך, אנחנו אומרים, להפשיל שרבולים, לרדת לרפת האישית שלו, לדיר אישי, האישי שלו, ולתקן את הבעמיות שבקרבו. זה החיטה והסעורה, שהם הדברים הבסיסיים בעבודתו של יהודי בעולם. יהודי חייב לעבוד עם הנשמה, יהודי חייב לתקן את הגוף ונפש הבעמית. זה החיטה וסעורה שיש בנו, כשאנחנו מגלים אותם, אנחנו מתחילים להתחבר לארץ ישראל האמיתית, לגאולה האמיתית. גפן זה שמחה. גפן זה שמחה. יין משמח אלוקים אנשים, וזה אומר שיהודי צריך להחדיר שמחה בכל ענייני עבודת השם שלו. אפשר גם בלי זה. אבל כשהשמחה מגיעה עם עבודת השם, כמו המאמר שקראנו פה, חנוכה, על הצדיקים, מה ההבדל בין יהודי רגיל שמקיים מצוות ליהודי לצדיק שמקיים מצוות? שהצדיקים עושים את זה בשמחה, ולכן המצוות מזכחות אותם, מרומות אותם, מעלות אותם דרגות עליונות. שיהודי עובד את השם בשמחה, מקיים מצוות בשמחה, זה הערך המוסף שיש לתכונת הגפן של היהודי. יהודי יש בו תכונה לא רק לקיים את מה שאומרים לו, אלא לעשות את כל ענייני עבודה בשמחה. זה הפרי הנוסף שיש בארץ ישראל האישית של היהודי, הגפן. תאנה מופיעה בתורה פעם הראשונה, בגלוי. יש דעות שעץ הדת היה תאנה, אבל אחרי חטא עץ הדת, שאדם ואשתו תפרו לעצמם, עשו לעצמם בגדים מעלי התאנה. התאנה מסמלת את הלבושים של האדם. הלבושים של הנפש, הנפש האדם, מה זה לבוש של האדם? זה כלי הביטוי החיצוני שלו. הלבושים שלו זה כלי הביטוי החיצוניים שלו. מה זה כלי הביטוי החיצוניים של הנפש? המחשבה, הדיבור והמעשה. המחשבה זה כלי ביטוי קרוב יותר אליו, הדיבור והמעשה. אדם יכול לעבוד השם עם הנשמה, יכול לזכך את המידות שלו, יכול לעבוד השם בשמחה, אבל שאתה רואה אותו איך הוא מדבר ברחוב, איך הוא עושה דברים בעסקים שלו, איך הוא הולך לקניות, איך הוא נכנס הביתה, איך הוא... אתה אומר, לא ניכר עליו היהודי שמכיר בו. הוא צדיק, הוא עושה מצוות, הוא מתקן את הבעמיות שלו, עובד השם בשמחה, אבל הדיבור והמעשה והמחשבות שלו הם ארציות כאלה. הרמב"ם אומר שהחכם ניכר בדיבורו, במעשיו, בהילוכו, בעסקיו, במאכלו, במשתהו, בכל דבר ודבר הוא ניכר. העבודה של התאנה היא לזכך את הלבושים. כמו שמוצאים פעם ראשונה בתורה כתוב, ויעש האדם, ויעש אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבשם. אור זה גס. בתורתו של רבי מאיר מצאו כתוב, בספר התורה של רבי מאיר מצאו כתוב קוטנות אור באלף. האור המגושם הפך לאור, הוא זיקח את הלבושים. יהודי חייב לקחת את הלבושים שלו, את הדיבורים שלו. לא מספיק שאני שומר מצוות ואני מתקן את הבעמיות שבי ועובד את השם בשמחה, כשהדיבור שלי יהפך להיות יותר מעודן, שהמעשה שלי יהפוך יותר מעודן, שאני אהיה ניכר גם בדיבורים המעשים היומיומיים, לתקן את הלבושים שלי, לא רק מצוות ועבודת השם, גם היום יום שלי וגם המחשבות שלי. יש שעוברים לי מחשבות כאלה מגושמות, ולדאוג שהמחשבות שלי יותר עדינות, הדיבורים שלי והמעשים שלי. כי אפשר גם בלי זה, אתה רואה לפעמים אנשים שמאתרים במצוות והכל, אבל הוא מדבר איתך, מדבר איתך ברחובי כזה,
ארצי כזה. שכונה. אה? נשאר אותו שכונה. רק אם הוא בעל תשובה. נשאר בשכונה, אה? בעל תשובה, בעל תשובה. צריכים לזכר, צריכים לזכר גם את הלבושים, את המחשבה ודיבור המעשה, זה התאנה. הרימון, כי כתוב שהרימון יש בו תרי"ג 613 גרעינים, יש אומרים יותר או פחות, אבל הרימון זה כנגד המצוות, אומרים שאפילו פושעי ישראל ריקנים שבך מלאים מצוות כרימון, וזה אומר ריבוי המעשים טובים ובירור וזיכוך הגשמיות שאדם עושה. הוא אוסף בכל דבר עוד ניצוץ ועוד ניצוץ ועוד ניצוץ. ויש בזה עוד רמזים ברימון, שכל רימון, כל גרגיר יש לו את התושבת שלו, מופרד מחברו בתוך הרימון, אבל לא משהו זר מפריד ביניהם, אלא הרימון עצמו מפריד בין גרגיר לגרגיר. וזה על ההלכה שאין עושים מצוות חבילות חבילות. גם כל מצווה יש את הדבר הגשמי לפני שנעשתה בו המצווה, אחרי שנעשתה בו המצווה, או החלקים שבהם כן עושים את המצווה אבל לא עושים את המצווה, שהכל זה הפרדה על פי תורה, כל מיני רמזים ברימון. בכל אופן, הרימון מדבר על הריבוי והבירור והזיכוך של ניצוצות שאדם אוסף מתוך העולם, תיקון העולם, עוד גרגיר ועוד גרגיר ועוד גרגיר ועוד גרגיר. כלומר, לא רק לעבוד עם הנשמה שלי ולתקן את הנפש הבעמית ולעשות את הדברים בשמחה ולתקן את הלבושים החיצוניים שלי, אלא גם לאסוף הרבה הרבה מצוות ולתקן עוד ועוד ועוד דברים בעולם, עוד ועוד, להרבות, לא רק לעשות מה שאני חייב. זה תכונת הרימון שיהודי בכל דבר ודבר מוצא אור אלוקי, מעלה אותו לקדושה, ועוד עוד גרגיר ועוד גרגיר ועוד גרגיר. זה הרימון. ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון. אחר כך הפסוק אומר עוד פעם, ארץ זה שמן ודבש. מה זה ארץ השנייה? אז הרב אומר שפה מרמזים לארץ כפי שהיא בזמן הגלות. שאנחנו צריכים יותר יגיע, עוד יותר יגיע לאבד את האדמה ולעבוד. זה כבר, יש הארץ כפי שהיא בזמן, כשהייתה בזמן שבית המקדש קיים וכו', ויש ארץ, כמו שעכשיו צריכים לאבד את הארץ שבנו, להתייגע ולחרוש את הארץ, להתייגע עוד יותר. ואז, היום נוסף לנו עוד שני עבודות שקשורות אחת בשנייה. זית. זית, זה לא טעים. אמרתי את זה לילדים, אומרים לי, למה זית הכי טעים? כל מה הולכים למקרר, מפלחים זיתים. כל שנייה מישהו אחר, אתה רק פותח קופסת זיתים, אמרו לו, זה לא הזית, זה לא הטעם של הזית. לכו קחו זית מהעץ ותאכלו, הוא מר. מה זה אומר? המרירות שיש ליהודי בגלות. מרים הנביאה נקראת על שם המרירות. היה מר לה מהגלות, היא לא השלימה עם זה, שעם גזירת פרעה, אבא שלה ואמא שלה התגרשו, עזבו אחד את השני כדי שלא יוולדו להם ילדים שיושלחו ליאור, והיא לחצה על אבא שלה שיחזיר את אמא שלה, והיא התנבא שעתידה עם מי שתוליד בן שמושיע את ישראל, היא הלכה לשמור על משה בתיבה. מרים נקראת על שם המרירות. יהודי צריך להתמרמר על זה שהוא נמצא בגלות. לא להגיד תודה לכן, ברוך השם, הכל בסדר, מה שלומך? נפלא, השם נתן לנו שפע גשמי, שפע רוחני, בעזרת השם יום אחד יבוא הגאולה, אני לא מודאג. לא, יהודי צריך להתמרמר, להיות רעב וצמא. נתתי דוגמה על זה מקודם, מה שהרבי אומר, שיהודי בסוף האוכל, הוא אומר, הוא שבע, אבל הוא רעב עדיין לסעודת שור הבר לוויתן. זה כמו שאתה הולך לחתונה. הגישו את הבשר, זהו, אתה מחכה למנה האחרונה? לא הזמינו מנה האחרונה. מה זה, לכלכתם? מה קרה, אתה לא אכלת מספיק? מי לפני החופה אתה כבר שם תוכן ותוכן ותוכן כמה מנות? בחוץ, בחוץ. אבל אני רעב לעוד משהו. עוד דוגמה יותר טובה, מי שעושה קידוש, ואז אשתו מגישה לו פיתה וחומוס, עם קצת פלאפל וזה, תאכל, הוא אוכל, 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 סבר. אוקיי, ברכת המזון, רגע, איפה האוכל? איזה אוכל? מה, לא אוכלת מספיק? דגים, מרק, בשר, ג'חנון, צ'ון, קובנה, איפה? אבל לא אוכלת מספיק. נכון, אני סבר, אבל אני רעב לסעודת שבת. לא באתי לאכול פה פיתה עם חומוס. אותו דבר, יהודי אוכל, מה שלא יאכל, אומר הרבי, הוא רעב לסעודה אמיתית. יהודי מחכה לסעודת שור הבר ולוויתן. לא, יהודי לא צריך להיות כזה נחמד, מרוצה. תודה, תודה. תודה לקדוש ברוך הוא על הכל. כשתרצה, תביא את הגאולה. תזכיר לנו, תאיר אותנו. אלא ליהודי צריך להיות מר. כל הזמן, אנחנו רואים יעקב אבינו, פוגש את פרעה. שואל אותו, פרעה, בן כמה אתה? כמה ימים יש נחייך? הוא התפעל, איזה אדם זקן, איזה הדרת פנים. הוא אומר, ימי 130 שנה.
והוא מיד אומר לו, מעט ורעים היו ימי שני חיים. מה היה קוטר? אז הרבי אומר באחת השיחות, שיעקב בא להגיד לו, שאני לא מרוצה, עד שאני לא אראה את הגאולה האמיתית והשלמה, אני לא אהיה מרוצה. הוא אומר לפרו, הקטע הרוחני של הלוויתן. יש סעודת שורה בערב הלוויתן, שמשיח יבוא, אז הלוויתן, לא לוויתן רגיל, לוויתן מיוחד שמחכה מששת ימי בראשית, יעשה מלחמה עם שור הבר, יהרגו אחד את השני, ומהם יעשה הקדוש ברוך הוא סעודה לצדיקים לעתיד לבוא. נשב בסוכת אורו של לוויתן, בתוך הסוכה שתעשה מאור, מאור של הלוויתן, וכולם יאכלו בפנים את שור הבר והלוויתן, וישתו מיין המשומר בענווה מששת ימי בראשית, שזה רמז לעניינים הכי גדולים בעבודת השם. שור הבר זה... הלוויתן, הלוויתן ישחוט אותו, כן. הלוויתן ישחוט אותו עם הסנפיר שלו, והשור ינטץ אותו בקרניים. לא, מדובר לא הלוויתן שאנחנו קוראים לוויתן היום, זה משהו אחר. לוויתן אחר. זה משהו אחר, משהו ענק, שמגיע מסוף העולם ועד סופו, זה משהו שאנחנו... זה עבודה רוחני, זה מוסבר במאמרים של שביעי של פסח. אני בכלל חושב שזה משל הכל, לא יהיה לי ביתן ולא שור. לא, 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 לא. אין שור. זה משל, אבל זה גם יהיה הנמשל. שני דברים. בסדר, בלי שום קשר. השור הבא זה עבודת תשובה, ולוויתן זה עבודת הצדיקים, והשחיטה, והכל מוסבר בחסידות, בתורה, בלכותי תורה, אדמו"ר הזקן מסביר את זה. פרשת שמיני, נלמד את זה פעם בעזרת השם. זה משל משהו, שזה מרגיש לך, זה בלתי אפשרי. אבל זה גם יהיה הנמשל, זה גם הנמשל. אוקיי, זה גם יהיה הנמשל. זה גם יהיה הנמשל. בכל אופן, המרירות, המרירות של יהודי מהמצב הגלותי. לא, לא להיות מרוצה מהקיים. אני חושב שזה החיה הכי גדולה בים, שולט בים, והשור חיה הזה זה אלמדית קסיה, זה אלמדית גליה, זה שני סוגי צדיקים, הלוויתן זה צדיקים מסוג אחד, כמו רבי שמעון בר יוחאי והאריזל והשור הבא זה צדיקים מסוג אחר, זה נושא שלם בפני עצמו, מעניין ללמוד אותו. בכל אופן, יהודי מתמרמר על הגלות, הוא זית, זית הוא מתמרמר מר לו בגלות, ומהמרירות הזאת יוצא שמן, האור האמיתי שיוצא שקודשים את הזית, ובזה יוצא שמן האור האמיתי של פנימיות התורה שעיר בגאולה. ואז מגיעים לדבש. דבש זה התמר, צדיק התמר יפרח, התמר הוא מאריך ימים, וזה אומר שיש יהודי מתייגע בריחות ימים, בריבוי, ריבוי העניין של, ופה הרבי הזכיר את המושג של הריחות ימים, ובריאות הגוף, באותה תקופה. אבל התמר הוא מכונה בשם דבש, כיוון שהתמר הסיסי האמיתי של ארץ ישראל הוא כולו מלא דבש. הוא בעיקר מפיק דבש. אנחנו מכירים פרי תמר, זה פרי יבש יותר. התמר ההוא היה תמר שכל כולו דבש. וזה אומר, מה שנקרא דבש וחלב תחת לשונך, מג'ול. כן, שמשאירים אותם, לא אלה שופטים אותם לאישית. לא מדבר על דבש שדבורים? תמרים שפוטים אותם מהעצים, תמרים גדולים, ונותנים להם קצת דבשים. המג'ול, המג'ול, נו. מה אלה השמני שאוכלים? לא, אלה מיובשים כבר. לא, לא, לא מיובשים. מה שאכלו בטו בשבט, השמנים האלה, שאתה רק מחזיק אותם, נמח לך ביד, כן, כן. אז זה היה פעם הרבה יותר. כך מסופר בגמרא, לא על התמרים שהם דבש, על תאנים אפילו, התאנים לא נקראים דבש. התמרים, דבש בכלל, דבש בגמרא זה רק דבש תמרים. התאנים, כתוב על התאנים, שפעם... על תאנים כתוב שפעם מישהו שלח את הבן שלו לעלות לגג, בארץ ישראל, לעלות לעליית הגג, אמר לו, תוציא, תביא תאנים מהחבית. אז הוא עלה, הוא אומר, יש שם מלא דבש. הוא אמר, תכניס את היד פנימה, אתה תמצא את התאנים שמפיקות את הדבש. וזה תאנים, תמרים, הם בכלל מפיקים דבש. אבל התאנים הטיפו כל כך הרבה דבש, החבית התמלא דבש. במקום אחר מישהו מספר, גם מופיע בחז"ל, לא זוכר מי זה היה, ראיתי בארץ ישראל עץ של תאנים שנוטף מהם דבש, והעיזים עומדות מלמטה, מלקקים את הדבש, והתינים שלהם נשפך שפע שחלב על הרצפה. הוא אמר, זה מה שכתוב, ארץ... תודה. תודה רבה. ארץ זבת חלב ודבש. צריך להיזהר, אבל אפשר לאכול. אם בודקים טוב, אפשר לאכול. אני מתפלא על משהו אחד.
כי אנשים מחפפים ולא בודקים טוב, אבל מי שבודק כמו שצריך, פותח את התנה, מחזיר את הצורה הטבעית, בודק אם אין פגמים, בפנים רואה את הצבע המתאים. אני עשיתי את זה לפני שבת. שבת זה בעיה, שנה זה היה בשבת, זה בעיה לברור, אבל לפני שבת לקחתי תנה תנה, היו תנים יפות בהכשר הבדץ. אז הם מוציאו שם תנים מאוד יפות. אז היה שתיים שזה, אבל ככה אתה פותח, אתה רואה שהכל יש לו את המראה הטבעי, מסתכל טוב טוב טוב. למה לא? קראתי שהרמב״ם אומר שעשו לבוא את התמרים. לא להרבות בזה. לא להרבות בפירות יותר מדי. תמר. צריכתי מסכה. סוכרים וזה, לא... אני מתפלא מאוד. אם אנחנו מדברים פה, עכשיו דיברנו על 10 ספירות פה. יש לך את השבע מידות של השבע הזה. חכה, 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 חכה. יש פה. זה שמן דבש, זה גימל עליונות. יש פה ספירות, יש פה הכל. אנחנו מדברים על מה שהרבי דיבר באותה שיחה. יהודי שמתמרמר על הגלות, זוכה לאור של הגאולה, שזה פנימיות התורה, וזוכה לדבש, שזה תורתו של משיח, שיתגלה. כל הגילויים של העתיד לבוא זה הדבש, המתיקות העצומה שתתגלה, על ידי ההתמרמרות הזאת על הגלות. זה שבע תכונות שיש על ארץ ישראל, שהשתבחה בהם ארץ ישראל, הרצון הפנימי של יהודי. יש ליהודי עבודת הנשמה, עבודה עם נפש הבאמית, עבודת השם ושמחה, תיקון הלבושים, ריבוי הזיכוך והניצוצות שהוא מזכך בעולם הרימון, יש לו מרירות על הגלות, ויש לו את השמן שיוצא מהמרירות הזאת כמובן, והדבש, המתיקות והגילויים שהתגלו לעתיד לבוא בזכות זה. זאת ארץ ישראל שלנו. ושיהודי עובד לגלות בעצמו, והרבי אמר, יש אנשים שחושבים שהם בהם את התכונות האלה. תגלה בהם שיש בהם את התכונות, כי הוא, אתה יהודי, הארץ שלך השתבחה במינים האלה. כשאנחנו נגלה בעצמנו את השיבת המינים האלו, זה יגרום שארץ ישראל, זה לבוא לגאולה מצד עבודת האדם. תגלה בעוד יהודי ועוד יהודי את השיבת התכונות האלו, גם תתגלה הארץ, איך אומרים, לאכול מפריה ולסבוע מטובה, בשיא ההדרה, שגם כן תפיק מעצמה את השיבת המינים. המתיקות. כבר עכשיו, כשאדם הוא מגיע, בוא נגיד שגומר את זה שבע, שבע פירות, גומר את השש, יכול להגיע גם לדבש. הכל קיים בזעיר אנפין בגדול. אדם צריך למצוא בעצמו את המתיקות בעבודת השם, כן? ללמוד פנימיות התורה, לטעום מפנימיות התורה, לחיות את זה. לא רק מה שיקרה לעתיד לעבוד, גם עכשיו. יש ליהודי תכונה לעבוד עם הנפש אלוקית, עם הנפש הבאמית, עבודת השם ושמחה, תיקון הלבושים שלו, זיכוך הלבושים שלו. עבודת הרימון, לאסוף הרבה הרבה ניצוצות, הרבה עניינים ניצור, הכל נופל עלינו. יש לנו את העבודה, צריכים, אנחנו מתכוננים ללמוד את המשיח, לא רק מחכים. אני נוסע לטיול להודו. אני כבר מחכה, אני כבר נוסע. קנית תרמיל, קנית ציוד לדרך, קנית שק שינה, מה יש לך? אני מחכה לטיול, יהיה בסדר. אתה לא מאורגן, אתה לא שום דבר, אתה לא מחכה לשום מקום. אני מחכה לביאת המשיח, להיכנס לארץ ישראל כמו שצריך. אוקיי, נו, מה עשית? חיטה, שעורה. אומר הרבי, תתחיל לעבוד, תתחיל להיות יהודי של גאולה. תתחיל לגלות בעצמך את התכונות האלה, והנה אנחנו עושים נכסים לארץ ישראל, ומתאימים לזה. מתאימים להיכנס לארץ, כי אנחנו גילינו בעצמנו את ארץ ישראל שבאנו. מה נופל עליך? לעבוד. בצד מצרים הוציא אותם ככה. זה יסודות החסידות, יסודות היהדות בכלל. שהכל יבוא בכוח עבודת האדם. אבל הגילוי, כמו שהוא אומר, מלמעלה יהיו מעין ארוך מה שאתה עושה. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם כמחה של עולם. אומר הרבי, במסגרת הפתח שאתה פותח, תעבוד על שיבת התכונות. הפתח לא קיים כבר. פתחנו אותו מזמן. הפתח קיים. אז יש ארץ. יש ארץ, העלית את המחרשה. בסדר. עכשיו, אל תשתול לי שם מישמישים ושסק ותפוחים. תתחיל לעבוד על שיבת המינים. אולי שתנו שם אבוקדו במקום תהנים. אז אומרים לך, תתחיל לעבוד על שיבת המינים שבך. טוב. אבוקדו זה גם טוב, אבל עדיף לשיבת המינים. בינתיים אנחנו מצמיחים סאברס. עוד ב', אנחנו חוזרים במאמר בעוד ב'. אחרון של פסח תף שנחף ב'. ביובם בהקדים הביור, אנחנו שאלנו שאלה, איך משווים את הגאולה של העתידה ליציאת מצרים, בשעה שהגאולה העתידה תהיה בדרגה הרבה הרבה יותר גבוהה. כמו שכתוב, כי מי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. הנפלאות של
יהיו לעתיד לבוא, לא נוכל להראות את זה לעם ישראל, נוכל להראות את זה לו. הראינו, אני אראה לו, להו. לנו, אנחנו לא יכולים לראות את הנפלאות שיהיו לעתיד לבוא. הנפלאות של הגאולה, אנחנו חווינו, עם ישראל חווה. את הנפלאות של העתיד לבוא, של מצרים, עם ישראל חווה, של יציאת מצרים. את הנפלאות של העתיד לבוא, זה אנחנו לא נוכל לראות. מי יוכל לראות את זה? הוא יוכל לראות את זה. מי זה הוא? הראינו, אני אראה. הוא לא אומר, כי אם יצאתך מארץ מצרים, אראיך הנפלאות. אראיך הנפלאות. לא. מה שראית את מצרים, יציאת מצרים, הצלחת לראות. את הנפלאות האלה לא תוכל לראות. למי אני אראה את זה? לזרע אברהם. לזרע אברהם, הוא יוכל לראות הנפלאות. מי זה זרע אברהם? זה משהו נסתר שקיים בתוכנו, מאוד מאוד עמוק בנפש שלנו. הוא יתגלה לעתיד לבוא, והוא יוכל לראות הנפלאות. אנחנו בדרגתנו, כמו שהיינו מאז יציאת מצרים ועד היום, לא, אין לנו יכולת לראות הנפלאות של העתיד לבוא. אבל איפה הרבי אומר את זה שזה קיים אצלנו? הוא אומר, הנה, מה שהיה נעלם עד עתה יראה לאותו הדור. זרע אברהם, פנימיות אבא. לפי שאותו הדור שיזכה לימות המשיח, מוכרח הוא שיהיה לו שורש ושייכות באור הפנימי שאז יתגלה. וזהו הראינו. כלומר, יש בנו את זרע אברהם שבתוכנו, שזה פנימיות אבא, פנימיות עתיק. פנימיות אבא זה פנימיות החוכמה הנסתרה שיש בתוכנו, פנימיות החוכמה, מה שדיברנו בריחות שבוע שעבר. פנימיות אבא, פנימיות החוכמה הפנימית של הנפש האלוקית, היא זאת שהיא כלי לראות את הגילויים של הגאולה. העיניים שלנו וצורת ההשגה והתפיסה שלנו לא יוכלו לקלוט את האור של הגאולה. מסתבר שיש נקודה פנימית מאוד בנפש. תראה, צדיקים תמיד יכלו לראות את הגאולה בכל מצב, אבל דורות, המצב של הדור לא. יש דורות שעבדו את השם בהבנה, בהשגה, בדרגה כזאת, במידות, במידות אחרות, אבל מה שהתחדש בעם ישראל התגלה בהם זרע אברהם שבתוכם. בשני מילים, מה שלמדנו שבוע שעבר, פנימיות אבא, פנימיות עתיק. פנימיות עתיק זה פנימיות התענוג העליון של הבורא שאין הנבראים מושג בו. מי יכול להשיג את פנימיות התענוג העליון של הבורא? פנימיות אבא. מי שמאיר אצלו פנימיות החוכמה. לא, לא, לא. את הגאולה העתידה? הגאולה שתבוא, הם לא יוכלו, האורות, האור שאיר בגאולה העתידה, זה לא משהו שחוו אי פעם. ויכולו להתחבר אליו. אפשר להתחבר לזה רק על ידי פנימיות אבא. התגלות פנימיות החוכמה שבתוך נפשו של האדם, שזה לא יתגלה עד עכשיו, זה יתגלה בימות המשיח. מתי הוא הופתך, מתי הוא הופתך שהיא הגאולה? באיזה שלב? כבר מלפני בריאת העולם, רוח אלוקים מרחף את פני המים, ואחר כך משה רבינו הבטיח שיכנס בשלמות לארץ ישראל, וההבטחה שחזרה על ידי הנביאים כל הזמן, אבל פה אנחנו מדברים עכשיו על הגילויים של הגאולה. עכשיו אנחנו מדברים על הגילויים של הגאולה. הגילויים האלה זה יהיה גילויים כאלה שנפש האדם לא מסוגלת להכיל אותם בכלל, אלא רק שיתגלה התכונה הפנימית שנקרא פנימיות אבא. בכל אופן, לכן אי אפשר להשוות בין גאולת מצרים לגאולה עתידה בשום אופן, כי זה שני עולמות אחרים לגמרי. אז איך הפסוק בכל זאת משווה ביניהם? זאת השאלה של המאמר. בואו ניכנס עכשיו להבין את תחילת הבנת עניין הגאולה, מתחיל מהבנת הנושא של קריאת ים סוף. זה הפתח להבנה של הנושא של הגאולה. אין אפשרות הרגע, גאולת. את מה? פנימיות אבא. כל דבר שהחסידות מלמדת אותנו, צריך לדעת שני דברים. א', האדמו"ר שאומר את אותם דברים, הוא חי אותם בעצמו. לא, זה ללא ספק. ב', הוא פועל את זה אצל החסידים שלו. איך אתה חושב שהתגלה פנימיות אבא באותו זמן? הרב אומר שיחידה שבנפש בעם ישראל גלויה. איך אתה חושב שזה מתגלה? על זה שהאדמו"רים בחסידות מדברים על זה. זה כלל. כשאדמור מדבר על משהו מסוים, כשהרבי מדבר על משהו מסוים, הוא פועל את זה בעצמו בגלוי ואצל החסידים. עכשיו, כל המושג שחסידות מדברת על כל מיני בחינות שיהיו לעתיד לבוא. בוא נקודה אחת, נדבר על נקודה אחת. פנימיות אבא, מה שאתה מדבר עליה, היא שייכת לגימל ראשונות שנמצאות מעל העולם, ואלה גימל ראשונות שהתגלו בגאולה. כן. זאת אומרת, מה שאתה אומר פה, החסידות היא טעימה מתורתו של משיח, נותנים לך לטעום מזה ומגלים לך קצת מזה. נותנים לך את היכולת להתחיל לגלות, ימות המשיח זה לא יבוא פתאום בבום וזהו,
אלא הקדוש ברוך הוא נותן אפשרות לטעום את זה. כמו שביום שישי אשתך מרשה לך לטעום את האוכל. יש משהו שטעם את זה? כשאתה לומד את זה מאמר... הרבי יכול להגיד, זה, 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 עזוב את הרבי רגע. האדמו"רים כן. אבל שאתה... יש חסיד שאתה יכול להגיד? כן. מי איזה חסיד שיכול להגיד? ארז. לומד את המאמר, חוזר עליו פעם, פעמיים משלוש, חושב עליו בשעת התפילה, מגיע לאיזה הרגש פנימי מאוד מיוחד, ואומרים לך, הנה, העיר בך משהו מהעניין הזה. אם אתה חווה את החוויה בעקבות הלימוד, אתה לומד את הנושא, עד שהוא משפיע עליך, אין לך אינדיקציה לדעת אם זה זה. אני אגיד לך למה, מאמר פה, לוקח נקודה ככה, הוא עושה מקור להשוואה. מה מקור להשוואה? גאולת מצרים. מה היה בגאולת מצרים? יהיה לך נגיד, יהיה ככה, אבל היה, אז פה יהיה עכשיו ככה. זה עכשיו, כשאתה אומר לי, אתה אומר לי במאמר, אתה אומר לי, תשמע, פנימיות אבא התגלה לדור של גאולה. ואנחנו דור של גאולה, לפי מה שהרבי אומר. נכון? כן. אז איך אני בתור חסיד שלומד מאמר, איזה מקור להרגש, איזה אינדיקציה, תתחיל ללמוד, תתחיל ללמוד חסידות. ותגלה בריבוי מאמרי חסידות מה זה פנימיות אבא, תנסה להבין מה זה אבא בנפש האדם, מה זה החוכמה שבנפש האדם. חכה, מה זה פנימיות אבא? לא, אבל יש לדעת ויש מאמרי חסידות שמעבירים לך את החוויה של זה. שמרחיבים את הנושא. שנייה, שמרחיבים. לא יודע. אני לא יודע מה זה, גם אם אני ארגיש את זה, גם אם אני ארגיש פנימיות אבא, גם אני ארגיש. כן. עזוב את הלמוד ולהגיש. גם אם תרגיש. גם אם הרגשתי את זה, איך אני יודע שזה זה? אז אני מסביר לך. אז תקשיב, אם אתה תלמד מאמרי חסידות רבים שמסבירים את הנושא הזה, אתה תדע להבדיל בין ההרגש שמתאים למה שלמדת במאמרים לבין הרגש אחר. אני חוזר על זה, כן. אז עוד פעם אני אומר. אתה תזהה מיד אם זה או לא זה. רגע, סליחה. התחלה של המאמר מתייחס לרבי לוקח גאולה שהייתה לגאולה שתהיה. הוא אומר לך, פה נפקע הים, פה יבקע נער. אז אתה יכול להכניס לך את זה, אתה יכול להכניס לך את זה במחשבות, להיכנס לזה, לצלול לתוך זה. לא יודע שתיגש לזה. אז אתה יכול להגיע לאיזשהו הפגה מסוים, להגיד, הבנתי, אוקיי, אני רואה ים, אני רואה איך זה נפתח. מה זה פנימיות אבא? מה? איפה המקור להשוואה שלי? אני קראתי מאמרי חסידות, אני יודע קבלה ואני מכיר את כל מה שאתה רוצה, ואני יודע מה המשמעות של פנימיות אבא, ואני יודע מה זה חוכמה, ואני יודע איפה אני נמצא. אתה מכיר את המושג של פנימיות אבא, המושג הקבלי? חסידות זה מובן, תזמת קונטרס העבודה, קונטרס העבודה, חלק א', פרק א', תיק. איפה יש אני, איפה אני יכול לקבל אינדיקציה, להגיד עוד, אז אני אומר לך, תקרא את קונטרס העבודה פרק א'. לא, זה הרגש, זה הרגש. אני מסביר לך. ההרגש הזה מתואר שם. אני מרגיש שאני קורא, תראה, אני קורא מאמר חסידות. שם בפרק א' מדובר על פנימיות בינה. סליחה, שם מדובר על פנימיות בינה. לא, אבל יש לי את המאמר עבודה. אני לומד מאמר חסידות, אני מגיע לתענוג. מגיע לתענוג בנפש. תענוג פנימי שיכול ללוות אותך. את המאמר אני פעם, אני קורא מאמר של הרבי עכשיו, הוא יכול ללוות אותי. יומיים, שלוש ככה, את ההרגש הזה. השאלה, ההרגש הזה. מה, איך אני יודע שהגעתי לפנימיות אבא? אני קראתי וקראתי, הוא הרגש, תענוג, לא שכל, תענוג, הרגש במידות. איך אני יודע מה זה פנימיות אבא? יש שאלה. מה האינדיקציה שלי לפנימיות אבא? אם כואב לך הבטן, אתה תחשוב שזה כאב ראש? לא. ברור לך שכאב בטן זה לא כאב ראש. שמגרה לך ביד ימין, ברור לך שזה לא ביד שמאל? ברור לך. כשאדם מכיר את הסוגיות בחסידות, שמסבירות מה זה חוכמה, מה זה פנימיות החוכמה. אני מכיר את הסוגיות. עזב אותך עכשיו, אני מדבר עכשיו. למה אתה עזב אותי? אני מדבר עכשיו, חכה רגע. אני מכיר שלמדתי, אני לא... אני לא חושב שכל כך מהר אפשר להכיר את הכל. כשמכירים היטב את הסוגיות, אז האדם מזהה בעצמו את ההרגש מאיפה הוא מגיע אליו. כשמגיע אליו הרגש, הוא יודע לזהות מאיפה זה. אני אספר לך סיפור, יש לי חבר ששאל פעם את המשפיע בישיבה, את רבן פוטרפס, הוא שאל אותו ככה, האם ללמוד את קונטרס העבודה עם כל ריבוי הדרגות שבו? או לא, כיוון שאנחנו לא שייכים לכל ריבוי הדרגות. הוא ציפה שהוא יגיד לו, לא, אנחנו לא שייכים. הוא אמר לו, תלמד את הכל. הוא אומר, אבל אנחנו לא שייכים לכל זה. אז הוא אמר לו ככה, שכיום אחד יתורר לך איזה הרגש בתפילה, שתדע לזהות איזה הרגש הוא. אם תלמד ותעמיק בכל פרטי הדרגות, שיגיע לך משהו, אתה תדע לאן הוא שייך. כלומר, צריכים להכיר את הדברים האלה, וכשיהודי לומד מאמר על פנימיות אבא, עוד מאמר ועוד מאמר, לאט לאט הדברים האלה מתחילים לחלחל בו. יהודי לומד על היחידה שבנפש. מה? אתה יודע מה זה פנימיות אבא? עכשיו אני לומד על קריאת ים סוף. אני עכשיו צריך למצוא את קריאת ים סוף שבי. אני, שוב, אמרתי לך, מה למדתי מקודם? זה ט"ו בשבט. אני צריך לחפש את הגפן, את התאנה שבי. לא, בשעה שאני לומד מאמר... לא, אתה חסיד כבר המון שנים. לא, אין כזה מושג חסיד המון שנים. אתה לומד חסידות המון שנים. אתה למדת מה זה פנימיות אבא. אז אני רוצה להסביר לך, אין כזה מושג, למדתי אז יש לי את זה.
זה לא עובד ככה. אז איך זה עובד? בשעה שאני לומד, בשעה שאני לומד מאמר, ואני שקוע בו, באותם ימים שאני חושב עליו, חוזר עליו, חי אותו, ומגיע להרגש אלוקי של המאמר, אז הוא מאיר בי. בעבר, פעם למדתי מאמר של פנימיות אבא, כן, זה היה מאוד מאוד מעניין, מאוד מרתק, יכול להיות שנפעל באיזה פעולה, אני לא... הרגשת מה זה פנימיות אבא? יש כמה סוגים של הרגשה, יש הרגש שכלי בשעת הלימוד, יש הרגש נפשי שכלי בשעת ההכנה לתפילה, יש הרגש מסוים בשעת התפילה. מה זה פנימיות אבא? אתה להגיד זה, הנה, זה, זה פנימיות אבא, זה מרגיש. כן, אבל לא בעוצמה של הגאולה. לא באותה עוצמה, בעוצמה שהמאמר מעניק לך. וכמה שהחסיד, זה נקרא ללמוד הדעת הזה נפשי, אתה לוקח מאמר, אתה לומד אותו על, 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 על דעת עצמך. כלומר, אל תוך עצמך, ואתה מזהה את הדברים שמאמר בתוך עצמך. וכל יהודי יכול לזהות בכל תחום, את המש... אפילו אם אתה לומד על צדיק גמור, על ייחוד העילה, אתה יכול לזהות משהו מזה בתוך עצמך. זה דרך לימוד החסידות. עכשיו הרגש הזה שאתה אומר, הרגשת בפנימיות אבא, כן? כן. הרגש הזה שהרגשת בפנימיות אבא. יכלת להבדיל אותו בהרגש שלך מהרגש אחר? כן, בטח. ממש, בצורה ברורה, אמרת... בטח, אם אתה מתחבר, כן, אם אתה מתחבר עם ההבנה של המאמר, ואתה מבין מה זה, אתה מיד מבדיל אותו בין פנימיות חוכמה לבינה, ליחידה, אתה מרגיש משהו מסוים, זה מתחיל מהבנה שכלית, זה מעלה בתורת חב"ד, אם זה הרגש, קשה לי לזהות מהו ההרגש. אומרים, מה ההבדל בין הרגש לשכל? הרגש זה כמו כאב בטן. אתה לא יודע מה זה. שכל, אז אתה יודע לזהות מה זה הגיע. כשאתה לומד את ההבנה של הדבר, אחר כך אתה יכול לזהות, כי זה בא לך מתוך ההבנה, אז זה בא בכיוון הנכון של לאן שההבנה מובילה אותך. אז זה בא בטיפין, בזעיר אנפין, בסדקים קטנטנים שמתגלים בך, אבל אתה מזהה את זה עם מה שלמדת, אז זה צריך לבוא מתוך לימוד עיוני שאתה חי את הדבר. זה מה שחסידות נותנת למתנה. אותם דברים שמשיח יעשה לאנשים שפתאום הם ירגישו, חסידות אומרת לך חכה. אז עוד לפני שירגישו, בוא נלמד עליהם. דיברנו על טיול בהודו? אתה היית בהודו? לא. גם אני לא. עכשיו, יש מישהו נוסע לטיול להודו. ויש מי שאומרים, תראה, לפני שאנחנו נוסעים, או אם ניסע בכלל, בוא נלמד על טיול, בוא נראה תמונות, בוא נתאר לכם את זה והכל. אבל אתה בעצמך לא אמרת בצורה אינטנסיבית על פנימיות אבא. אז חכה רגע. אתה למדת בעבר, שאלתי אותך, אמרת לי בהתחלה. אמרתי. אז חכה רגע. מאמר אחד למדת. איך אפשר להגיד? עכשיו, מתוך מאמר אחד, הרגשת את פנימיות אבא? תלוי כמה פעמים אתה חווה אותו, אם אתה אוהב את המאמר הזה, ואתה לומד עליו וחוזר עליו, מפנים אותו, או שאתה עובר עליו ככה. איך אתה יכול להגדיר פנימיות אבא עכשיו? שנייה אחת. עכשיו, הנוסעים להודו, כן? אז אני יושב בסדנת הודו. אני יושב חודש, שומע חוויות, רואה סרטים, פוגש חבר'ה. אתה יודע, יום אחד אני יושב בבית, אני אומר לך, ארז, אני מרגיש כמו בהודו עכשיו. אבל לא היית בהודו? נכון, בהודו זה אחרת לגמרי. אבל אתה יודע, הגעתי להרגשה, אני עכשיו מרגיש כמו בהודו. כן, אבל אני אגיד לך למה, מה אני... עכשיו, המעלה בלימוד החסידות הוא, אתה לומד על אותם דברים שיהיו לעתיד לבוא, או שיש בגן עדן, ואתה מגיע להכרה הזאת. עכשיו אמרת דבר מאוד חשוב. מחשבה בנויה, כן, מאינפורמציה של חושים. ואתה שעשית הכנה להודו, ראית תמונות, שמעת מוזיקה, מבט זה שקראת חומר. מבחינה ויזואלית קיבלת הרבה מאוד כלים בעלי יכולת להגיע לתחושה כהודו. אתה מדבר איתי פה. אוקיי, אפשר, אז אפשר לצמצם את המשל, אפשר להגיע לזה גם לתמונות. אפשר להגיע רק מקריאה. להודו או לאבא? גם להודו. גם להודו, גם לתאילנד, לכל מקום. אפשר גם לג'ונגל, אפשר להגיע מתוך קריאה. מה, אין ספרות על הג'ונגל שנותנת לך את ה... אני אגיד לך למה עדיין בהודו כן אפשר להגיע לאיזשהו הרגש מסוים, כי עדיין יש לך אינדיקציה, כי אם יתארו לי חוף ים בהודו, כן? אתה יודע מה זה חוף ים? אתה יודע מה זה חוף ים? אני אגיד לי, יש עצים כאלה, אז אני עדיין... זו הסיבה שחסידות התגלתה בדורות האחרונים, זה היה צריך כוח אלוקי מאוד גבוה שייתן כוח לאנשים, בשר ודם, כמו אדמו"רים, להוריד מושגים אלוקיים לתוך שכל אנושי. זה החידוש של אדמו"ר הזקן. מושגים אלוקיים, כדי שתבין אותם, שתדע מה... לא, אבל תבין, אי אפשר להוריד את זה. זה דברים שאי אפשר להוריד אותם, והם הצליחו, דרך המאמרים כן להעביר את הרגשים. תראה, אתה לומד תורת הרמח"ל ותורת קבלה מוסברת כמו הסולם וכדומה, הם מסבירים לך קבלה, אבל נעלם האלמנט האלוקי שבזה. זה הופך להיות מין מדע של ספירות. קרוב לפסיכולוגיה. החסידות, הרגש האלוקי שלמעלה מטעם הדת, שישנו בתורת הקבלה, הוא יורד אל תוך השכל. חסידים נזהרו לא ללמוד מאמרים של חסידים. יש חסידים גדולים שכתבו ספרי מאמרים, חסידים לא קראו בהם.
קראו דווקא את המאמרים של האדמו"רים. ולמה? כי שם עובר לך האלוקות דרך השכל. זה כוח אלוקי מיוחד, להעביר את התחושה האלוקית. חוויה גשמית של הודו ואפריקה אני יכול להעביר, כי יש לי אינדיקציה. אבל אלוקות אין אינדיקציה, בשביל זה, זה הכוח של האדמו"ר. ולכן מה שאדם יותר מקושר לאדמו"ר ולקדושה שלו, עובר לו האלוקות שבתוך הדברים. אם אתה לומד מאמר חסידות, לפני התפילה, ושוב ושוב, ומנסה לקבל ממנו משהו, משהו מהמאמר נוגע בך, ויש לך שייכות לעניין. וככה הרבי מכין את העולם לגאולה. למה הרבי במאמרים ככה מדבר על עצמות האינסוף, פנימיות עתיק, על היחידה שבנפש? כשלומדים על זה שוב ושוב, זה מתחיל לדקדק לך, מתחיל לעורר בך כוחות עלומים. אז משהו מהיחידה הזאת שהתגלה לעתיד לבוא מתחיל להעיר בך כבר עכשיו. אז אני מבין, עכשיו נקודה אחת. הרבי פשוט הכין אותנו לגאולה, עשה לנו גאולה בפנים. לא, בסדר, הבנתי נקודה נפלאה, אולי תעזור לי, זה הנקודה. אז בעצם אתה אומר דבר כזה, אם אני לוקח מאמר של פנימיות אבא ואני לומד אותו, אז זאת אומרת, הרגש שהרגשתי, אני יכול לשייך אותו לפנימיות אבא. כן, אם אתה ממוקד במאמר באמת. כן, להתחיל... לא שלמדתי משהו אחד ופתאום התלהבתי איזו התלהבות שבא לי מקום אחר. בהחלט. לקחת פשוט לקטגוריות, זאת אומרת, אם אותו הרגש הזה שהרגשתי בפנימיות אבא מה שלמדתי... אם נתמסר למאמר, תלמד אותו 3, 4, 5, 6 פעמים. לא משנה, למדתי אותו... תחשוב עליו, תתמסר אליו, בהחלט כן. אז עכשיו אני נגיד לצורך העניין, אז נלמד מאמר של חיצוניות אבא ופנימיות אבא, ואז כל הרגש שאני יכול לשייך אותו בעצם. נכון, כי המאמר נותן לך גם הבנה מה זה, הנפש מתחברת לזה. זה החסידות עשתה. היא לא רק, החסידות לא מחכה לגאולה, היא פשוט נותנת לנו להתחיל לטעום מטעמי הגאולה. זה נקרא מה שחסידים תמיד אמרו, שצריכים ללמוד חסידות על דעת הנפשי. על דעת פנימיות הנפש. כאילו, על דעת עצמי, לא כתוב בספרים. לחפש בעצמי. אין איזה אלון שרושם לך... זה אמר לי המשפיע שהייתי בישיבה בגיל 16, הוא אמר, כל מה שאתה לומד בחסידות, אפילו עבודת הצדיקים הגדולים, זה קיים בך. תחפש את זה בעצמך. אין דבר בחסידות שלא קיים בך. עכשיו אני נכנס להתפעלות מזה, כי אתה מבין שמה ש... יכול להיות שאתה בפנימיות אבא כל היום. לא, לא, איזה כלים. לא, אתה מבין מה גדולה? כמובן, זה לא פנימיות אבא בשלמותה. לא, אז לא, אז אבא בשלמותה. זה בדיוק כמו שדיברנו על שבעת המינים שיש בעבודת השם. כן? אז בבית שלך אני אגיע למיטה שלך, אני לא אנסה להעיר אותך ואני אתקל בחבית מלאה דבש, כי אתה הפכת להיות תהנה של ארץ ישראל, כן? אני אוציא אותך כמו שאתה. אבל באישות שלך יש לך דבש, יש לך איזה מאמר חסידות, יש לך מתיקות. בהחלט. אנחנו עושים את הדברים בזעיר אנפין, בתוך הנפש, ואז מגיעים לזה. זה הכוח של החסידות, להכניס אותך אל תוך הגאולה, ולא רק לצפות לזה בפנים. החסידות זה כמו הוראות, יש לך פנים, איך תשתמש בה. עזוב את החסידות, עזוב את ההוראות. יש לך פה נקודה דבר שאומר דבר פשוט, שיטה, מה שעכשיו פה זה להתחדש דבר נפלא. אתה לומד פנימיות אבא, תרגש בפנימיות שלך מה שאתה מרגיש, קטלג אותו כפנימיות אבא. כשתלמד, יש אלון כזה, יש אלון. מרחיקים אלון עם כל הפנימיות של כל החסידות. לא, זה כל אחד איש, כל פנימיות אבא. זה גם צורת לימוד. שוב, מי שלומד בצורה לימוד אינפורמטיבי כזה, לדעת, ללמוד וזה, כמו שלומדים, לומד ומתמסר את זה, כמו שחסיד הולך למקווה ולומד את זה וחוזה וחושב את זה לפני התפילה והכל, אז הוא מתחיל לחיות את ה... זה מה שהרבי אומר, לפקוח את העיניים. נשארנו לפקוח את העיניים. אז זה מוסבר הרבה בשיחות. אז יש מה שנקרא התפעלות, זה מוסבר בשיחות ומאמרים, התפעלות חיצונית והתפעלות פנימית. התפעלות חיצונית זה הרע שנעשה בנפש הבאמית, כמו כשאתה לוקח שריפה והקוצים ששרפים עושים רעש מאוד גדול, אבל זה לא האש האמיתית, זה ממש הולך מהר. יש אחר כך שזה תופס משכן קבע בקרבי. יש את המפגש הראשוני שלי עם המושגים, יש התפעלות שאני חייב לשתף מישהו, זה התפעלות חיצונית. אני עוד לא מתפעל מהעצמיות של הדבר, אלא מהעוצמה החזקה של המקיפה של הדבר. אחר כך אני מפנים את זה שוב ושוב ושוב, ואז יש שוכן שביטה בקרבי, שובט בתוכי כמו שצריך, אז אני מתחיל להרגיש את העניין עצמו. במאמרי חסידות, אצל הרב הריאץ הרבה, וגם זה מופיע אצל אדמו"רים קודמים, אבל נותנים לך את המושג, את היכולת להכיר בעצמך איזה סוג הרגש יש בך. חוכמת הנפש פשוט. נותנים לך את חוכמת הנפש, הנפש האלוקית, הנפש הבאמית, מי מתפעל, איזה התפעלות זאת. אם הולכים לפי הכללים האמיתיים, אז זה מביא אותך באמת להרגיש את הרגש האמיתי. תוכל
ברור שאדם שרגיל לעבוד השם רק בהתבוננות, והוא לומד מאמר על יחידה שבנפש, ועל מסירות נפש, לא שוב על יחידה שבנפש, ושוב על מסירות נפש, ועל האיתן שבנפש, לאט לאט זה מוציא מתוכו דברים יפים שיש בו, וזה עושה אותו מוכן לגאולה. בזמן הגאולה, הרי איך נתקשר לקדוש ברוך הוא? מצד היחידה שבנפש, מצד האיתן שבנפש. אם אנחנו כל הזמן נעסוק רק במחשבה, דיבור, מעשה, התבוננות, הבנה, רגש, ולא נעורר את האיתן שבנפשנו, שיבוא משיח, לא נהיה כלים לגילויים האלה. באה חסידות, ומכינה אותך, מדברת איתך על יחידה שבנפש, מבחינת האיתן שבנפש. כמה שמדברים על זה, זה מתחיל לדקדק לך. זה מתחיל להתעורר בך. אתה מוכן לגאולה, פקחת את העיניים. אם אני תקוע באיזה מקום וכל יום מדבר רק על התבוננות ויראת השם ואהבת השם, התבוננות, יראת השם ואהבת השם, בסדר, אני קרוב לקדוש ברוך הוא, אבל אני לא מוכן לגילויים החדשים. ואחד שלא הכין את עצמו והגיע המשיח, ואז מה, הוא לא ייתן לו את הכלים האלה בסוף? אז הוא ייתן לו, אבל אמרנו, זה לא יבוא מתוכו, זה ינחת עליו יותר. אז אין לו את המוכנות הנפשית. בסדר, בכבוד שיהיה, אבל דורשים מאיתנו, בסדר, אנחנו דורשים איתנו את העבודה האמיתית, לעשות נחת רוח להשם, שזה יבוא מתוכנו. טוב. ויובן, הנושא הזה בכלל, להבין, לטעום מה זה, מה יקרה בגאולה, בפקיעת הנהר, כדי להבין את זה, כמו שהחסידות בדרך כלל אומרת, צריך להקדים תחילה ביור משהו אחר. אם אתה רוצה להבין משהו בחסידות, אז אומרים לך, בוא להקדים משהו אחר, אז נותנים לך מאמר או המשך מאמרים אינסופי להסביר משהו אחר, בסוף בכמה שורות לפי זה תבין את הנושא שאנחנו מדברים עליו. כלומר, אנחנו לא צריכים להבין עכשיו, לפתור חידה, מה יהיה בגאולה. אנחנו צריכים להבין את המהות של הדברים. אם נבין היטב את המהות של קריאת ים סוף, אנחנו מטפסים בסולם ההבנה וההרגש להרגיש כיוון מסוים של מה זה גילוי אלוקות שהיה פעם, שמתוך זה נוכל להקיש עד כמה מופלא גילוי אלוקות שיהיה בקריאת ים סוף. לכן שאנחנו לומדים על קריאת ים סוף, אנחנו בעצם לומדים על הגאולה, אגב שהגאולה זה משהו אחר, הרבה יותר נעלה, אבל זה פתח להבנה, שלא כמו שאנחנו חושבים, יבוא משיח, נלך לזה ונגמר הסיפור. לא, בוא נטפס בסולם המדרגות האלוקיות, כדי להבין את השליבה העליונה של הסולם, בוא נתחיל להבין בסולם הזה, מה זה בכלל מושג של הרגשת אלוקות, מה זה גאולה במובן הפנימי שלה, במובן הנפשי של גילוי אלוקות. ויובן, בהקדים הביור בכללות, עניין קריאת ים סוף. מה זה בכלל היה קריאת ים סוף? שלא הוא צריך להיות בשביל הצלת ישראל ועבדת מצרים. לא, קריאת ים סוף זה לא כמו שאתה קורא את החומש, אתה חושב שפשוט היה צריך להציל את עם ישראל, שיברחו לצד השני של הים, ושהמצרים יתבעו. היה פה פטנט מצוין. שהרי הרבה דרכים למקום וכולי. הקדוש ברוך הוא צריך לעשות כזה נס, כדי להביא את המצרים, יכל להנחית עליהם אבנים, או כמו דברים אחרים, כמו שהיה בזמנים אחרים, או בצורה אחרת להרוג אותם. היה צריך שיפתח הים, והם יברחו לפה, ואז הם יתבעו. זה הטכניקה היחידה שנשארה לקדוש ברוך הוא. הרי להבדיל, טיטוס. טיטוס, שלקח את ששווה את כלי המקדש, אז שהוא נסע עם כלי המקדש בים, אז הקדוש ברוך הוא עשה, הוא התגאה. שהוא ניצח את הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא עשה רוח שערה. אז מה אומר החצוף הזה? הוא אמר, אתה יכול עליי רק בים, אתה יודע רק בים, מבול, קריאת ים סוף, בים, בוא נראה אותך ביבשה. אמר לקדוש ברוך הוא, רשע שכמותך, בוא נראה, אני אפגש אותך ביבשה. יתוש, הבריאה הקטנה הזאת, וזה מה שקרה אחר כך, היתוש ככה גמר עליו. אבל, כלומר, למה הקדוש ברוך הוא צריך קריאת ים סוף? זה נראה שבאמת הטכניקות של הקדוש ברוך הוא זה לסבך אנשים ממים. למה קריאת ים סוף? נמצא דרך אחרת. מה הסיבה שקריאת ים סוף? וכמו כן, יבוא מישהו ויגיד, טוב, הם היו חייבים לעבור את הים בדרך לארץ. אומר, גם זה לא נכון. וכמו כן, לא היה צורך בקריאת ים סוף בשביל הליכתם לארץ ישראל. שעל זה נאמר, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, וגומר, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר ים סוף. הוא סתם עשה סיבוב מים סוף. מי שמכיר את המפה, כן? עולים ממצרים, דרך ארץ פלישתים, דרך עזה, שהיא ארץ פלישתים, ישר לארץ ישראל. שמה צריכים לפנות ימינה לכיוון ים סוף? זה לא קשור לארץ בכלל. הוא סתם סחב אותם לים, בשביל לעשות שם איזה תרגיל, בשמה צריך את הסיפור הזה. זה לא בדרך לארץ, מי שקורא את החומש, לא מכיר את המפה, הוא אומר, טוב, צריך לעבור את הים, אחרת הוא לא יכול להגיע לארץ. זה לא קשור בכלל. אז הוא סיבב אותם, אבל בשמה צריך את זה? חוץ מזה, שהרי קריאת הים לא הייתה שייכת כלל לחתם לארץ ישראל. גם במסלול העוקף, הם לא עברו את הים, לפי שבאותו צד שירדו,
באותו צד עלו, כמו שכתוב התוספות במסכת ערכין, הם עשו יותר בתוך הים. הם עשו ככה, פשוט והמצרים טבעו שם בדרך, הם חזרו מאותו צד. איך הם עברו אחר כך לכיוון ירדן? לא יודע, בטח מצאו שם איזה דרך לעבור. אבל הם לא חצו את הים, נכנסו ויצאו חזרה מאותו צד. ככה, 12 שבילים יפים כאלה בתוך הים. עשו טיול בים. אמר להם, בדרך לארץ ישראל תרוויחו גם טיול בים. מה? לא חצו. באותו צד שלו, באותו צד ירדו. תעקוב אחרי המסלול שלהם, תראה שהם חזרו לאותו צד. לא היה GPS, זה בעיה. זה הכל היה בשביל ה... מה? תקן בתוסף, מסכת ערכין, נו. רשי היה לו רוח הקודש, לא רשי מציין. דף תדבב עמוד א'. יש ציור כזה של רשי, אני חושב. אז בשמה היה קריאת ים סוף, זה לא להציל אותם, זה לא הדרך לארץ, זה להציל אותם, הקדוש ברוך הוא יכול למצוא דרך אחרת, אז בשמה קרה קריאת ים סוף, מוכרח לומר שהיה פה כוונה פנימית. זה מעניין, יש הרבה שיחות של הרבי, שהרבי אומר שהתורה היא תורה אחת, הנגלה והפנימיות היא תורה אחת, אי אפשר להגיד, טוב, זה הסבר על פי הפנימיות, אבל הנגלה זה משהו אחר לגמרי. אומר הרבי שיש כל מיני נושאים שעל פי הנגלה אי אפשר להבין אותם כלל. ואתה מוכרח את ההסבר של הפנימיות, וההסברים האלה, הנושאים האלה מוכיחים לך שהתורה היא תורה אחת, שאין נגלה בלי פנימיות. יש אנשים שנסים להפריד בין הנגלה לפנימיות, להגיד, טוב, פנימיות זה מין פירושים כאלה, על פי הסוד, אבל בוא ניקח את הפירוש בנגלה, זה העיקר. אבל הרבי אומר, לא, יש דברים שהתורה מראה לך שעל פי הנגלה אין הסבר. בכל אופן, לא יודע אם זה אחד מאותם דברים, אבל זה גם כן, אין הסבר נורמלי, הגיוני לקריאת ים סוף, כשהם חזרו מאותו צד, זה לא הדרך שלהם. בשביל להשבית המצרים, הקדוש ברוך הוא עושה נס מאוד קשה. כתוב שקשה לפני הקדוש ברוך הוא כקריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה נס שקשה לפני הקדוש ברוך הוא. כל מיני דברים קשים אומרים קשה לו כקריאת ים סוף. כן. אז למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה נס? בשביל להשמיט המצרים, חסר לו דרכים, אחת את להם שפעת החזירים, ולגמור עליהם, כאילו... לא, היה חייב לגמור את הסרט של המכות, משהו עם פינאלי יפה כזה. אבל אחד העניין, דווקא שבקריאת ים סוף, שהרוח חזים, רוח קדימה זר, מגיע, זה רוח שמגיע מעל העולמות. בשמה היה צריך את כל הסיפור הזה. זה... שמעתי ש... יש עוד דרכים לפרסם. מה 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 המשמעות הפנימית, למה זה קרה? יש עוד דרכים לפרסם מה שקרה לעם. אז הוא אומר ככה, אך העניין הוא שכללות העניין לקריאת ים סוף היה הכנה למתן תורה, משהו אחר לגמרי. הנושא של ים סוף זה היה הכנה למתן תורה. מה זה מתן תורה? מתן תורה שיתגלה הקדוש ברוך הוא בעולם, בשביל זה צריך הכנה, שיתגלה אלוקות בעולם. לבכוע את הים, כמו שנראה בהמשך, לבכוע את הים שמפריד בין עולמות עליונים לעולם שלנו. הים זה ספירת המלכות של עולם האצילות, שהיא מצמצמת ומשאירה את כל האורות העליונים למעלה בכיסוי, בים הכל מכוסה, ומפרידה בין אלמא דאיטקסיא, העולמות המכוסים, לאלמא דאיטגליא, לעולם הגלוי. היה צריך לבכוע את הים, וראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל, שהוא היה הגדול הנביאים, והגילוי הזה שהיה בקריאת ים סוף לפי שעה, הוא היה הגילוי, הוא הכנה לגילוי של מתן תורה, כך יכלה להינתן התורה. קריאת ים סוף זה פשוט בקיאת הים הגדול שמפריד בין מעלה ומטה, ספירת המלכות האצילות שמפרידה בין הלוקות לבין העולמות. זה בעצם מה שקרה שם בקריאת ים סוף. אז בעצם, זה הכנה נוספת, כמו שמביא הזוהר על הפרשה, שאומר שחיכה הקדוש ברוך הוא יתרוש שיגיד אתה ידעתי כגדול השם. בעצם כמה הכנות היו, כמה הכנות, הכנה הראשונית של גילוי אלוקות בעולם, אחר כך צריך שגם החושך עצמו יאיר. יתרו זה היה שהחושך עצמו יאיר, שהכהן מדיין של עבודה זרה, זה כל מיני הכנות לגילוי אלוקות, שגילוי אלוקות יחדור בעולם. וזהו גם עניין בקיאת הנער לעתיד, והניף ידו על הנער בים רוחו, גומר שזו הכנה לגילוי פנימיות התורה לעתיד. עכשיו אנחנו מבינים שהנושא הזה של הבקיאות, זה לא שהקדוש ברוך הוא יש לו תחביב לחתוך לבקוע את הימים. הקדוש ברוך הוא בקע את הים, שהים זה סמל, זה ביטוי למלכות האצילות, שהיא הים, הים של סוף כל המדרגות של עולם האצילות, הוא בקע אותה שיכלו לגלות את האורות של עולם האצילות בעולם הזה, על ידי תורה ומצוות, י' כ' ו' כ', שזה זעיר אמפין, המידות לאצילות.
ולעתיד לבוא, כדי לגלות יותר נעלה, כמו שאתה אמרת, הגימל ראשונות, צריך לבקוע את הים שמעל המלכות. הים שמעל המלכות זה ספירת הבינה, שהיא גם מכסה, נותנת לך את החיצוניות ומכסה לך את הפנימיות. צריך לבקוע את הנהר, הנהר זה הבינה. אז כדי שהתורה תתגלה בעולם, שיהיה פה המידות של הקדוש ברוך הוא, מידות האצילות בעולם, צריך לבקוע את הים. כדי שיתגלה המוחין, כדי שיתגלה פנימיות התורה, צריך לבקוע את הנהר של הבינה, שזה חיצוניות האותיות שמכסה לך את הפנימיות שמסתתרת בתוך הגימל ראשונות, בתוך הפנימיות התורה דלעתיד. פשוט צריכים לגלות את עולם האצילות בעולם, צריך לבקוע את המלכות שהיא מכסה. מה מכסה על המוחין? הבינה, האותיות של בינה. אתה יודע שאתה מסביר משהו, רוב המילים שאתה מסביר זה מכסה על השכל, הם מגלים אבל הם גם מכסים. מילים, הטבע שלהם, שכמה שהן מגלות, הן מסתירות יותר מאשר מגלות. הן מגלות לך משהו ומסתירות לך את ההרגש הפנימי. שיבוא משיח והניף ידו על הנהר בים רוחו, יצטרך לבקוע את הנהר כדי לגלות את הגילויים הפנימיים שנמצאים למעלה. אז זה העניין של הבקיעות האלה. פשוט לגלות אור יותר נעלה. שעל זה נאמר שהתורה שהאדם לומד בעולם הזה, הבל היא לפני תורתו של משיח. מה, לא מספיק מה שהקדוש ברוך הוא בקע את ים סוף? תראה איזה תורה התגלתה. אז אומרים, נכון שהתורה שלנו היא מאוד נעלית, אבל עדיין היא הבל לגבי תורתו של משיח. פנימיות התורה דלעתיד היא הרבה יותר נעלית בעין ארוך, שצריכים בשביל זה לבקוע את הנהר העליון. כמו שהיו צריכים לבקוע את הים שנקבל את התורה בעולם הזה, אותו דבר צריך לבקוע את הנהר שלמעלה כדי שנקבל את פנימיות התורה, כי היא הרבה הרבה יותר נעלית. אז אולי מה שהרבי אומר פה זה נקודה מאוד מעניינת. אולי אומר, הכוונה שהנהר הוא בינה, אז הנהר הוא מדרגה, הוא פתיחה בעצם של הנהר, שפקיעת הנהר היא המדרגה לפנימיות אבא. הנה, ראינו לפי שבתורתו של משיח יהיה גילוי פנימיות אבא, פנימיות עתיק, כנ"ל בפירוש הרמז, והכנה לזה הוא ים פקיעת הנהר, הבינה שמכסה על פנימיות אבא, כדי לקמן. אז אנחנו יצאנו מצרים, חיים בעולם הזה הגשמי, אין פה גילוי אלוקות, ואז אומרים, אתם רוצים גילוי אלוקות, מתן תורה יתגלה אלוקות, יהודים מקיים מצוות ונמשיך שם הוואי בעולם, צריכים לבקוע את המלכות והאצילות, שהיא המסך שמפריד בין האלוקות לבין העולמות. אז משה בקע את הים, ואז התגלו האורות למטה בעולם, ואז התאפשר מתן תורה, ויש לנו היום תורה מעולם האצילות, המידות והאצילות, שאתה מקיים מצוות, אתה ממשיך מהחסדים ומהגבורות ומכל המידות לפה למטה. אבל מה עם המורחים העליונים, פנימיות התורה, שכל מה שיש לנו בתורה היום זה הבל לגבי תורתו של משיח? אז צריך שמשיח יבוא ויבקע גם את הנהר, בחינת בינה עליונה, ויגלה לנו את פנימיות אבא, פנימיות עתיק. אז אתה חייב משיח קודם. מה? אתה לא יכול לבקוע את הנהר לבד. אבל יש זרמים. פה משה בא, פגל את הנהר הים. אוקיי, מתחילים לבקוע את הים. למה להם היה משה לנו אל משיח? מה? הנה, האדמו"רים בוקעים לך לאט לאט. האדמו"רים בוקעים, האדמו"רים... אתה לא מרגיש שמגלים לך יותר ויותר פנימיות אבא? הרבי אומר שהדור שלנו הוא דור שהיחידה שבנפש שבעם ישראל בגלוי. זה קשור לפנימיות אבא, זה קשור לפנימיות הנשמה. חסידות באה ובוקעת לך את זה לאט לאט, תראה, זה לא בבת אחת. משיח יבוא, יעשה את הפיניש. הוא מדבר על נער, אז אתה אומר, זה לוקח יותר עבודה קשה. לא, זה עבודה, גם כל דבר. אני יודע שזה לא נער, זה לא קשור. זה נער, זאת אומרת, הוא מרגיש לך את הנקודה פה, שהפקיעה של, למה נער? פה יש לך בחינה של ים, הוא מביא לך את הבחינה של הים, את המשמעות של הפקיעה של הים, המשמעות של הפקיעה בכלל. אני שואל משהו אחר. שואל למה פה היה את משה שיעשה את העבודה? יש את משיח שיעשה את זה. הוא בקע להם את הים. משיח יבוא ויעשה את זה. משיח צריך לבוא. נכון. יפה, משיח יבוא. אבל פה מדובר שתי דברים. לפני שמשה בקע את הים, נכנסו כבר לים, נחשון בן עמינדב ושבט בנימין, שבט יהודה. אז מכניסים אותנו גם לתוך הים. החבדניקים מרטיבים, לפני שבוקעים את הנהר, מרטיבים אותם. החבדניקים תמיד מפסידים. מרטיבים אותם קודם. כל העולם יבוא וייהנה מהגילויים, והחבדניקים כבר היו צריכים לקום כל בוקר, ללמוד עוד מאמר ועוד מאמר. בסדר, אבל זה כדי להכניס את הגילויים האלה לעולם, צריך שמישהו יפנים אותם. תמיד צריך את הראשונים שיתאמו את הדברים. אז אומרים לך, בוא נתאם את הדברים, וכמה שתיתן ליהודים יותר לטעום, אתה בעצמך משתתף בפקיעת הנהר וכל הגילויים האלה. להכין את עצמנו לגאולה, לא להכין לגאולה, להיות כבר בתוך הגאולה. אתה פשוט חי את הגאולה, בלי חוכמות. מה אמרו חסידים? כבר אמרתי כמה פעמים. חסידים בדורות קודם אמרו, אנחנו לא זקוקים לביאת משיח. יש לנו את הרבי, אומר חסידות, יש לנו הכל. אלא מה? צריך שזה יגיע לכל העולם גם כן. וזה צריך ביאת משיח.
אבל במחרת העניין שחסיד עומד לפני רבו, שומע מאמר, חוזר עליו, מפנים אותו, מתפלל איתו, יש לו את כל הגילויים של ימות המשיח. יש לו קורבנות, יש לו הכל. מה זה קורבן? קירוב הנפש לקדוש ברוך הוא. יש לו. אלא מה? למה מתפללים שמשיח יבוא? כדי שזה יהיה בגשמיות וכל העולם ייהנה מזה. כי אתה לומד את הדברים, אתה חי איתם, אתה חווה אותם בחוויה הפנימית. זאת הגאולה. שמשיח יבוא, זה יהיה יותר חזק. אולי בחב"ד לא צריך, לא מספיק, הם חיים את המאמרים, הם כבר בגאולה, אז אולי הם לא עושים מספיק. אז הנה, אז לכן אנחנו נמצאים ב... לכן אנחנו נמצאים בגלות כ... אז מה אתה מתלונן על חב"ד? אבל אני מתלונן על חב"ד. הוא מתלונן. לכן אנחנו נמצאים בגלות... יום שישי איחרתי לבית כנסת, הוא היה צריך לעלות לדבר, הוא לא עלה לדבר. אני מוסתיר אותך. קום שיעלה לדבר, ותן להם איזה מאמר חסידות שם על הפרשה, הוא לא עלה לדבר, הוא בא להתלונן. היה שם חסיד של זה, איך קוראים לו? חסיד של ליטא, ליטאי. חסיד ליטאי, או, זה טוב, אתה הפכת את העולם כבר לקדושה, חסיד ליטאי, זה... הוא היה חסיד ליטאי, הוא היה חסיד, הוא דיבר על... הוא דיבר טניה, מה? הוא דיבר טניה. הוא דיבר טניה, והוא לא ידע כשהוא דיבר טניה. אגב, יש, זה כבר מופץ, זה דבר ידוע שיש בתוך הליטאים כבר פלג שמשיחיסט, שיכול להיות משיחיסט, שלקח את דבר... בעד חיית המתים? משנה ברורה. כן, חפץ חיים, כן. לקח את העניין של הגאולה שלו ודוחף את זה קדימה. זה חודר בעולם, הדברים חיים, חיים בעולם. ברוך השם עם ישראל, ברוך השם, מתקדם. זה פורס גבולות כבר. בצעדי ענק, ברוך השם. שגם אנחנו נתקדם. ולהבין זה יש להקדים תחילה, להבין מה הבקיעה השנייה אחרי הבקיעה הראשונה, מה כבר מחכנו בבקיעה השנייה. יש להקדים תחילה, כללות העניין לביאת המשיח, שאז יהיו כמה עניינים נפלאים וכולי. יהיה כמה עניינים מפלאים, אבל צריך להבין כללות העניין, אבל עניינו העיקרי זה של המשיח, הוא מה שנאמר בו ועריכו ביראת השם. הוא יריח ביראת השם. דמורח ודאין. הוא יישב בבית המשפט, בבית הדין, הוא לא יצטרך יותר מדי הוכחות וראיות. הוא יריח מה שקורה פה. יריח. איך חסידים אמרו שאנשים היו עוברים לפני הרבי בחלוקת הדולרים? אנשים היו עוברים, והרבי לכל אחד מקדיש 2, 3, 4, 5 שניות ופוגע לו בנקודה. איך אומרים, יש לו כך בשביל הילדים, שלושה, נתן לו שלושה, יש לו שלושה ילדים, הוא מזהה אותו, הוא זוכר אותו מלפני כך וכך שנים. ככה אתה מרגיש, אתה מסתכל בווידאו, אתה רואה אחד אחד ככה, אתה מרגיש שהוא כאילו, הוא לא צריך יותר מדי, ישר הוא קולט אותו בשנייה אחת. אז על משיח כתוב מורח ודאין. כדאית בגמרא שכאשר ההוא גברא אמר לו לרבנן אני משיח, בא הוא ואמר, אותו אחד אמר לרבנן אני משיח, אמרו לי במשיח כתיב דמורח ודאין. משיח כתוב שהוא מריח ודן. נחזה ענן, בוא נראה אנחנו אם מורח ודאין חולי, בוא נבחן אותו אם הוא דן אנשים על פי הריח, האם הוא מריח את האנשים וקולט אותם מיד, או שהוא צריך שיתנו לו יותר מדי הסברים והוכחות מיהו. שמזה מובן שמורח ודאין הוא עניינו של משיח. אז אנחנו נתמקד במאמר הזה להבין מה זה עניין של מורח ודאין, מה זה חוש הריח, מה זה החותם, הנקב הימני שבחותם, הנקב השמאלי שבחותם, ומהי הדרגה הגבוהה של משיח. דרך זה נוכל להבין מה יהיה במות המשיח, ולמה בשביל זה צריך לבקוע את הנהר. אבל אם דיברנו על זה, אז פשוט כדאי להזכיר שיחה מאוד מאוד מעניינת של הרבי הקודם על נושא של מורח ודאין. זה בשיעור הבא אנחנו ניכנס לנושא הזה של הריח והאף, איזה דרגות זה. כן. הרבי הקודם, יש שיחה מאוד מאוד יפה שצריך לקרוא אותה, אולי נקרא אותה פעם, על נושא של הגאולה. שיחה מאוד יפה, אני חושב שקראנו אותה אצל תמיר בשיעורים שהתחלנו על הגאולה. לפני שנה. לא, לא, לפני שנה. השיחות האלה שיש לו שם, החבילה הזאת? בלקוטי דיבורים, יש שיחה של הרבי הקודם. על המושג של משיח, שיחה... זה אבל גם כן מקרה קונטרסים? הבאתם שם חבילה של קונטרסים כאלה? לא, לא, אז קראתי מתוך הספר. אבל תמצאו את זה שם, לא זוכר איפה לקטעי דיבורים. שיחה מופלאה על משיח, אין שיחה מוסברת כזאת כמו השיחה הזו, הוא מתאר את משיח כל כך יפה. הוא מדבר שם על הפסוק שכתוב, נו, רוח, חוכמה ובינה, רוח, ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח היצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם, והריחו ביראת השם. והוא מפרט את זה ברחבה, כמו הסגנון של הרבי הקודם. מה זה רוח חוכמה ובינה, איך הם שני הפכים, ואיך הוא יכלול את שתיהם. היצה וגבורה, איך הוא יכלול את שתיהם. אבל בסוף בסוף, הוא מתאר ברחבה, איך יהיה האווירה אצל משיח. ואז הוא אומר,
המעלה הסופית היא ועריכו ביראת השם. לא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, ועריכו ביראת השם. כלומר, דיין רגיל, הוא צריך עדות, הוא צריך לפי מה שהוא רואה, לפי מה שהוא שומע, להפנים את הדברים, ואין לדיין אלא מה שעיניו רואות. ואם אתה אומר, אומרים, משיח יבוא, יבוא יום הדין הגדול והנורא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישפטו אותנו על כל מיני דברים. כל אחד מפחד לעמוד לפני בית דין. הוא אומר, לא, משיח יריח ביראת השם. משיח ידע להריח את כל אחד מאיתנו, מה הסיבות שהובילו אותנו לעשות את הטעויות שלנו ואת החטאים שלנו? מה הסיבות שהביאו אותנו, ואז הוא יראה את הזכות, הוא יראה רק את הטוב שביהודי. בית דין רגיל, הוא רואה, תשמע, העובדות, עשית כך וכך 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 וכך. אבל משיח יריח, הוא יריח ויגלה את הפנימיות שבך, והוא יגלה איך שכולם צדיקים. הוא יגלה, איתן, הוא יגלה איך שכולם צדיקים. הוא יגלה את הפנימיות שבכל אחד, אי, הוא חילל שבת והוא אכל נבלות וטרפות. הוא יגלה איך הוא הגיע לזה. ומה גרם לו לזה? הוא יזהה את הטוב שבו, הוא יראה שכולך יפה רעייתי, שכלומר שהיהודי בפנימיותו הוא טוב גמור, והוא זה שיוכל להעלות את היהודים מהגלות. כי כל עוד שרואים את היהודים בעיניים רגילות של בית דין, של דיין רגיל, אז אתה אומר, הוא לא מתאים לגאולה, חס ושלום. אבל משיח יריח את הפנימיות, והוא יראה איך שהוא כולו טוב. זו שיחה מאוד מעניינת, ושיחה שמרוממת את הנפש. אבל זה המעלה העיקרית של משיח. שהוא מריח את פנימיות נשמתו של היהודי, הוא רואה את הטוב שבקרבו, הוא מציף את הטוב הזה, הוא מגלה. זה הסגנון שהרבי תמיד דיבר, שכל יהודי היחידה שבנפש הוא בגילוי, והדור הזה הוא דור שכולו זכאי, ובוא נראה את המעלות של כל יהודי וכו'. וזה מציף ומעלה את הטוב שביהודי, וכל הדברים השליליים, אתה אומר, תינוק שנשבע וכו' וכו', כל מיני דברים כאלה, ואתה מביט על עם ישראל במצב שהוא באמת במצב טוב. זו שיחה שפשוט חובה לקרוא אותה, אני לא זוכר בדיוק איפה זה כתוב, יש ליקוט מיוחד שמדבר על משיח. איך אפשר לראות דיוק כזה, כמו שאתה אומר עכשיו על משיח, אפשר לראות את זה באדמו"ר האמצעי. האדמו"ר האמצעי היה מזיע, היחידות שלו היה מזיע נורא. כן. ויום אחד הוא היה ביחידות עם איזה מישהו, ואז כשהוא סיים איתו, הוא סילק את כולם משם, ואיזה כמה ימים הוא היה שלושה ימים, כן. אז שאלו את האדמו"ר, למה, מה הסיבה, מה קרה כאילו עם אותו אדם? אז הוא אומר, אותו אדם סיפר לו חטא של חטא חמור מאוד שהוא חטא. חטא חמור בתאוות, בנעיפה, חטא חמור מאוד בנעיפה, שהוא מצא אצלו... הוא לא מצא. לא, הוא מצא... לא, הפוך, אחר כך הוא מצא. לא, תוך כדי זה, שיחה ברוכות שם, זה סיפור מפורסם. הרעיון הוא שהוא לא מצא, הוא אומר ככה, כל מי שמגיע אליי, אני מוצא משהו מזה בעצמי, ואז אנחנו מתקנים, אני מתקן. לא, זה מה שנקודה שם. הוא אומר, פה הוא הגיע משהו כזה חמור, שלא מצאתי. לא, בגלל זה הוא עשה את זה. הוא אומר, הוא מצא משהו כל כך קטן, אצלו שהוא היה חייב לברר את עצמו, עד שהוא הגיע לאותו נקודה הזאת. אני אומר לך, איך זה הסיפור ככה. אני אביא לך את זה פעם הבאה. הוא אומר, לא מצאתי בעצמי כזה דבר, הוא הגיע עם דבר כזה שלא מצאתי בעצמי, ואז חיפשתי וחיפשתי, וכעבור שלושה ימים, אז מצאתי את הדבר הזה בדקות שבדקות, ואז יכלתי לתקן את זה וזה. הוא סגר את הדלת, הוא אומר, כי לא מצאתי בעצמי את זה. אז איך ייתכן שיש בי כזה דבר, ואני לא יכול לתקן את זה. אם הוא הגיע אליי, סימן שיש בי את זה. ואז הוא חיפש. בכל אופן, אז הוא, פה זה הכיוון החיובי, הוא מריח את הטוב שיש בכל יהודי, וכך הוא מצליח לרומם את עם ישראל מהגלות. לא סתם לבוא באופן כוחני להוציא אותם מהגלות. רגע, אבל הם גלותיים. הוא מגלה את הטוב שבהם. זה מאוד מעניין, השיחה הזאת. צריך לקרוא אותה פעם. זה לקוטי דיבורים, אני לא זוכר. שיחה של שמחת תורה. שיחה ארוכה. אתה מיד תראה במפתחות שם. שיחת תורה של שמחת תורה? אם אני לא טועה. לא זוכר. לא זוכר. לא אגיד לך סתם שאני לא זוכר. זה משהו מבפנים שאפשר לאתר את זה לפי... לקוטי דיבורים? תסתכל בסוף את הפסוק הזה. תחפש את הפסוק ועריכו ביראת השם. או תחפש חוכמה או בינה במפתחות שם. אתה תמצא את זה שם ואתה תמצא. לפי ה... יש אתר עם כל המאמרים וכל הליקוטי דיבורים באינטרנט. כן, כן. מאוד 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 יפה. בכל אופן, פה אנחנו נלמד על מעלת הריח שהתגלה בימות המשיח, ונבין את המעלה הגדולה שלו, שצריכים גם בקיעת הנהר, גם בקיעת הנהר בשביל זה, כדי להגיע למקום המופלא הזה. נכון, בירת השם. זה ספר ישעיה, מה זה? תסתכל בליקוטי דיבורים במפתח, ישעיה או גימל. ישעיה מה? גימל. לא, מה זה זה? שם. שם זה בציטוט קודם.
שם תמיד חפש, הנה, פרק י' א', פרק י' א', הכל שם, שם, שם. אז למה פה ג' פסוק ג' פסוק שם, תמיד הולך על הציטוט. באינטרנט יש אתר של ספריית חב"ד, לא מלא אותם. ואז שם אתה, מה שאתה אומר, נגיד, הקיש את הפסוק הזה, יוציא לי את כל מי הבעל שם טוב, עד הרבי, כל המאמרים שנמצא בפסוק. לא, אלוהי ואבוי לך. ילך לך מחשב. לא, כמה מאמרים יש על זה? לא, לא, אז אני לא... לא, זה פותח לך ספריות כאלה, ואז אתה הולך, נגיד, רק לאדמור לרבי הקודם. תחפש ישר בלקוטי דיבורים. הריחו בירת השם. כי יש מאמרים על והריחו בלי סוף, ולא תגמור את זה אף פעם. אולי יש פה לקוטי דיבורים? שלא יצחו לריחות של פרחים. חזק וברוך, זה יסוד העבודה הפנימית של החסידות, שכל דבר אדם יכול למצוא בתוך עצמו, וחשוב לדעת. כך כתוב שאדמור הזקן כתב תתניה. אדמור הזקן כתב תתניה. עזוב את הדיבורים האלה, עזוב את החידוש הנקודה הזאת. תסביר לך מאיפה זה לקוח. שלקטלג את ה... עזוב את כל הדיבורים האלה עכשיו. מדבר מה שחידה, עכשיו שהתחדשנו פה, זה לקטלג את ההרגשים, את ההרגש של המאמר עצמו, שנוגע באותו נקודה. זה החידוש פה. זה דבר אדיר. מאיפה זה לקוח? שאדמור הזקן כתב את התניא, כתוב שכל בחינה שהוא כתב, לא זו בלבד שהוא חי אותה בשעת מעשה, אלא זה גם העיר בחסידים בשעת מעשה. אז שהרבי אומר מאמר מסוים, ואתה לומד אותו, המאמר מאיר בך. אז אוקיי, אבל רק חסר לך עוד תוספת קטנה שעניין של הקטלוג, להתחבר לאותו הרגש על מנת לקטלג אותו לאותו מאמר ולהבין אותו בשכל. שאני יודע מה, כן, נכון. זה החידוש פה, זה החידוש הגדול. מה שאתה אומר עכשיו, הכל מוכר והכל ידוע, אבל חסר פה רק התוספת הקטנה הזאת, וזה עכשיו זה... אני אגיד לך איך זה הופיע בלשון החסידים. היום כתוב, אומרים שכתוב הרבה פעמים... הרגע את זה כאילו. בתניה, כן. בתניה, אומרים ככה. למה לא אמרת את זה מהכלל? כתוב והמשכיל יבין. הרבה פעמים כתוב. אתה אמרת את זה? כתוב בתניה. הוא רוצה להרביץ לי, כתוב בתניא והמשכיל יבין. אז חסידים אמרו והמשכיל יבין והעובד ירגיש. יש משכיל ועובד בחסידות. משכיל זה רק מי שלומד את דברים שכלית, והעובד זה מי שמנסה לעבוד עם זה, שאתה תפילה וכו'. אז אומרים והמשכיל יבין, אבל חסידים הוסיפו והעובד ירגיש. מי שיקח את המאמר ויעבוד איתו הוא גם ירגיש. עשינו כמה פעמים מאז, אבל לא